היי גייז! אריה כבר הגיע לגיל שהחברות שלה מסתכלות ביוטיוב והם ראו סרטונים שמיה מאפרת אותי ושקים מאפרת אותי והיום היום הולדת שלי והיום היום הולדת של אריה היא רוצה להוכיח לכל הבנות דודות שהיא יודעת לאפר יותר יפה כל פעם אמרתי לה לא עכשיו, לא עכשיו, לא עכשיו והיום היום הולדת שלה אז לכבוד היום הולדת הסכמתי הבאנו אותם לפה את המוצרים שהיא בחרה אני חושבת יותר טוב ממיה שאני אפר אותך אבל לא בלי להשמיץ עם מה מתחילים? שכחתי אני חושבת דווקא את זה אוקיי את אוהבת לאפר? בדיוק כשהתחלתי כאילו לראות איך את אוהבת לאפר התחלתי גם לאהוב קצת כן? כן כי אז כאילו בחדר שאנחנו הולכים למקומות אני אוהבת לאפר אותי מצמנים כן אני שמה לב אז את חושבת שאת אוהבת איפור בגלל שאני אמא שלך או את חושבת שבלי קשר היית כנראה אוהבת איפור? שניהם את המידה יש לך חברות בגיל שלך, בגיל 8, שגם שמות איפור, או שזה רק את? זה רק אני. שזה כנראה קשור לזה שאת הבת שלי. כן, זה קשור לזה ממש. את יודעת שגם אני אוהבת איפור בגלל שאני קיבלתי את זה גם מאמא שלי, נכון? באמת? כן, היא סבתא קלרה הייתה מאפרת, את יודעת? באמת? כן. קצת פה. טאדן! אבל אני חושבת שצריך לעשות את זה. זה ככה. צדקתי? אני לא אומרת. תפריעת, אני לא אומרת. אני לא אומרת. אוקיי, אולי צריך לעשות ככה. אני חושבת שאת מתבלבלת בצבעים. אני חושבת שאני עושה את זה עם בהיר או עם כה. כן. אבל כבר יש לך קצת. אז מה נעשה עם זה עכשיו? תשתש עם זה. בום בום בום, תעשי בעדינות. יצא טוב. דווקא יצא טוב. כן, קצת הרבה אבל כן. קצת הרבה. אני רק אגיד לאלה שצופים בנו, שאנחנו מפה יוצאים מהבית. אז את יוצאת עם זה? ברור. אין לי זמן להוריד את זה ולהתאפר עוד פעם, זה חייב להיות טוב, אריה. איזה כיף לי. די, בואי. איזה כיף לי. אני אוהבת אותך. צריך לעשות את הכי יפה שלי. I love you. I love you too, mommy. Mommy too, mommy. ספרי לכולם כאילו מה עשינו אתמול היום הולדת שלך. קריוקי, שרנו כאילו במיקרופונים של די-ג'יי, קראנו אחד גם, והוא הביא לנו אחד משלו. וזה היה כיף? כן. אהבת את המסיבה? אני אוהבת מוזיקה, אוהבת לרקוד ולשיר, נכון? ולכי הרבה די-ג'יי. הכי הרבה להיות די-ג'יי. מה את רוצה להיות שתהיי גדולה? די-ג'יי ויוטיוברת כאילו של איפור, כמו אימא. את רוצה להיות יוטיוברית של איפור? כן, ודי-ג'יי, כן. מה עושים עם זה? אני חושבת שצריכים לעשות את זה גם פה כמו שאני עשיתי מקודם לא, פה נכון it's called concealer קצת אבל אל תשימי הרבה שאני לא אראה סקנה I think I'm gonna regret this won't want to regret this no and I heard you you heard me I heard you למה את רוצה להיות יוטיוברית? מה את חושבת שכיף בזה? כאילו להפר או לעזור למדינה כאילו כמו שאת עושה גם לאפר וגם לעזור למדינה? כן. בחטופים, כאילו, שאני אקטע להגבר לא יהיה דברים כאלה, אבל אם יהיה... מה הדבר הכי חשוב בעולם? משפחה. נכון. ואז מה הדבר הכי חשוב אחרי משפחה? לעזור למדינה. נכון. ומה הדבר הכי חשוב אחרי לעזור למדינה? את נראית כמו סקנה? לא. האמת, אריה? אני אוהבת לעשות את זה בעבר. זה נראה ממש טוב. זה נראה ממש טוב. קצת מזה. ועכשיו... זה יוצא מהמם? אני חושבת. נשבעת, אני יכולה להירדם. נשבעת, אני יכולה להירדם. מרוב שאני עושה נעים? או מרוב שאני עייפה. את תיארת את אבא באמצע הלילה מהבעיטות שלך. תגידו את זה בכלל. Want to tell everybody your favorite mascara joke? What's the witch's favorite makeup like? To put on the face, mascara. את יכולה לפתח. יפה. לא בעד. You're creeping me. כי יש לך לבן. I know, אני עושה לך בכוונה, אני כזה מנתקת, שיהיה לך קל לשים. It's creepy. עכשיו אני אקח את הסמק הזה. חשבתי שיצא לי מכוער, אבל I get this. אוקיי. Oh my god, איזה פחד לתת לך לעשות לי גבות. אני שמה את הליפסטיק הזה. זה יצא מהמם. אני חושבת שאני כאילו הילדה הכי מאפרת, הכי טובה כאילו בעולם. כאילו אני... Oh my god!
אתם אומרים איך אריה איפרה אותי? תגידי, אם הייתי צריכה לשאול אותך 1 עד 10, מה היית נותנת? 10. ברור שהיית נותנת לעצמך 10, חיים שלי. לא, לא בגלל. אני גידלתי אותך נכון מלא בביטחון עצמי. את חושבת שאת עדיין רוצה להמשיך להיות יוטיוברית? כן. את יודעת שביוטיוב אבל יש אנשים שכותבים נגיד דברים נורא נורא לא יפים בתגובות לפעמים? את יודעת שיש כזה דבר? אם מישהו היה כותב לך, נגיד אם עכשיו על הסרטון הזה מישהו כותב למטה, אריה איפרה אותך מכוער. כן, נגיד, אריה איפרה אותך מכוער, כן. היית נעלבת? נופ. ואם מי שהייתה כותבת אריה ילדה טיפשה, היית נעלבת? כן. כן, נכון? כי ביוטיוב זה ככה, יש אנשים שכותבים דברים שהם לא מעליבים כל כך, ויש אנשים שכותבים דברים שהם סופר סופר מעליבים. את חושבת שאת תעמדי בזה, שאם אנשים יכתבו לך דברים נורא נורא לא יפים? אני פשוט אתעלם, מה הבעיה בזה? Love you, thank you, happy birthday!